סוד עליי? מה אני יכולה לספר? מה, על עצמי? סוד שלא יודעים עליי? לא יכולה להגיד. אה, משהו מצחיק יש לי, שאני כאילו מאוד אשכנזיה, אבל אני מאוד אוהבת חריף, כאילו בהגזמה. יש לי חריף של מרוקאית, אני ממש ממש אוהבת חריף, פלפלים חריפים, הכל צ'ילי צ'ילי, כן, אני אוהבת חריף. זהו, זה הסוד שלי. אה, וואי, יש לי תחביב קצת מוזר. כן, כן. אני אוהבת להיכנס לסרטוני אינסטגרם של כלבים ולדובב אותם. זה ממש מוזר, אני יודעת מה, וואו, זה ממש מוזר כזה. אני לא מצליח. כל מיני לדובב אותם. וזה ממש מעולה, כן, כן. אני אעשה יום אחד איזה דיבוב או משהו. אני חייבת. תראי, אני אוהבת טרש, אני לא יודעת אם יודעים את זה. אני חולה על קים קרדשיאן. טרש זה אני. אני אוהב לתופף על בונגו. זה תחביב כזה, לבוא ולתופף על בונגו. אני באופן בוק. אתם יודעים, אפשר לקרוא אותי בקלות, אין לי סודות. אני מעריץ של נועה קירל, וכל הביטבוקס שלי בסרטונים זה עריכת מחשב. אבל זה סוד, אז אל תספרי לאף אחד.